אוקיי, לוחצים, תראו, אתם לוחצים על רגע, נפתח אותי כדי שתוכלו לראות. אז הנה, אתם רואים, לוחצים עלי, אבל אני לא אלחץ על זה עכשיו הזה. תראו, יש צילום למצלמת אינטרנט שאתם יכולים לצלם אתכם מדברים, ואז רק אתכם זה מראה, ואתם יכולים לעשות דברים, סבבה? אוקיי, 2. זה מצגת תמונות, אתם שמים תמונות, וזה מראה לך, אז זה מצגת של התמונות ששמתם, ואז זה כאילו שמת תמונות וכזה דברים יפים בקיצור, וזה מה שאני עכשיו עושה. זה אתם יכולים דרך המחשב, אתכם, איך שבא לכם, וזה לערוך את הסרטונים שלכם, אתם עורכים אותם יותר יפים וכאלה, ויש שיפור. זהו, תודה רבה, היה כיף.